אוקיי. אז ערב טוב, שיעור יהדות והורות לפרשת ויקרא, ולשיעור כתבתי חמץ ומצא, קראתי לו חמץ ומצא, אבל מצא באלף, לא מצא בהי, ונדבר על, על החמצות, ועל תופעה שנקראת buyer's remorse, שבזוגיות, ועל היכולת, כן זה קורה, ועל היכולת למצוא ולמצות דווקא מתוך הניקיון של פסח, אנחנו מוצאים את, את הסוד, את הסוד איך דווקא למצות ודווקא למצוא את מה שנראה לנו שהחמצנו. אז הפרשה הראשונה של חומש ויקרא, שהחומש כולו קרוי על שמה, פרשת ויקרא, וכתוב בתורה, ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. אז אנחנו לא מדברים בכלל שום דבר שיש בפרשה היום, רק על המילה הזאת ויקרא, כי כשקראתי את זה אמרתי, הייתה לי הרגשה שהקדוש ברוך הוא קורא לכל אחד ואחד מאיתנו. יש כאן קריאה לכל אחת מאיתנו, אמנם קורא אל משה, אבל יש הרגשה שאנחנו נמצאים באיזה צומת בעולמית כזאת, שהקדוש ברוך הוא קורא לכל אחד ואחד מאיתנו להתעורר. קריאה שמעוררת אותנו לזכור את מה שאנחנו כבר יודעים, אבל להיזכר בזה מחדש, שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו, הוציא ממצרים עם שהיה משועבד 210 שנה, והוא לא רק הודיע להם שהם ילדיו, הוא אמר בנים אתם להשם, אלא גם נתן לנו, להם, לנו, מעמד של קדושה, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. זאת אומרת, זה משהו גדול נורא שקרה אז, ואנחנו כבר למדנו שמה שקרה אז, קורה היום, אותה אנרגיה חגה במעגל השנה ומגיעה אלינו גם היום. אז איך הקדוש ברוך הוא בעצם עשה את זה? זאת אומרת, אני לא באמת יודעת איך הוא עשה את זה, אבל בפועל מה שהוא עשה, זה שהוא נתן לנו את המצווה הראשונה. המצווה הראשונה שקיבלנו, מיד אחרי שיצאנו ממצרים, הייתה מצוות החודש, מצוות קידוש החודש. החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זה המצווה הראשונה, ובתוך המצווה הראשונה הזאת תמון סוד ההוויה של העם שלנו. בנים אתם להשם, אנחנו בנים של מלך מלכי המלכים, ממלכת כהנים וגוי קדוש, החודש הזה לכם, המילה לכם בסיכול אותיות, היא מלך. אז עצם יציאת מצרים, שאנחנו מזכירים אותה כל יום, שמה אותנו במקום שאפילו המלאכים לא נמצאים בו. כי החודש הזה הוא לכם. החודש הזה, אני, המלך המלכי המלכים, ממליך אתכם, הבנים שלי, להיות גם כן מלכים, ממלכת כהנים וגוי קדוש, וכל אחד מכם הוא מלך ומלכה, ואתם, יש לכם את היכולת להכריז על החודש, להגיד מתי מתחיל החודש, דבר שאפילו המלכים לא יכולים לעשות. אנחנו קובעים מתי יהיה ראש החודש, והקביעה הזאת היא שלכם, אומר הקדוש ברוך הוא. החודש הזה לכם. אתם תחליטו מתי מתחדשים. אתם תחליטו מתי מתחדש החודש, מתי החודש הזה. אני אומר הקדוש ברוך הוא, אני אגיד לכם למשל שבחודש השביעי, ביום העשירי לחודש השביעי, שבת שבתון, יום כיפורים. אבל אתם תחליטו מתי זה החודש השביעי. אתם תחליטו מתי הוא מתחיל. ולפי מה שאתם תחליטו, יהיה היום העשירי. לא לפי מה שאני מחליט, אלא לפי מה שאתם מחליטים. זאת אומרת, ההחלטה היא בידינו, הבחירה היא בידינו, יש לנו כוח כמעט כמו שיש לקדוש ברוך הוא, כי החודש הזה לכם, כן, כתוב במדרש רבה, אמר הקדוש ברוך הוא, עד אתה, עד עכשיו, היה בידי, שנאמר, עשה ירח למועדים. הקדוש ברוך הוא עשה את זה, את הירח, לקבוע מתי יהיו המועדים, מתי יהיו החגים. אבל מכאן ואילך, הרי היא מסורה בידכם, ברשותכם. אם אמרתם הן, הן, אם אמרתם לאו, לאו, ולא עוד אלא אם ביקשתם לעבר את השנה, הרי אני משלים עמכם. זאת אומרת, אם אתם מחליטים להוסיף עוד חודש, אני איתכם. החודש הזה לכם. איזה דבר ענק זה לתת לעם להחליט על, על מתי יהיה ראש החודש וגם כמה חודשים יהיו בשנה. והקדוש, אני איתכם, מה שתחליטו, אני איתכם. ובשביל מה אבל בכלל צריך לעבר את השנה? כי כתוב לנו בתורה שחג הפסח חייב לחול באביב.
שמור את חודש האביב ועשית פסח להשם אלוקיך. אנחנו אמנם מחשבים את השנה לפי הירח, אבל השנה צריכה להיות מותאמת גם למהלך השמש, כי פסח חייב ליפול באביב. כתוב במדרש רבה, עם ישראל מונים ללבנה, זאת אומרת אנחנו סופרים לפי הלבנה, אומות העולם מונים לחמה. אבל אנחנו בעצם, בסופו של דבר, מונים לשניהם. אנחנו גם מונים ללבנה וגם מונים לחמה. אז מצוות ראש החודש זה מצווה שעם ישראל קיבלו. ובזה הייחודיות שאנחנו שונים מכל אומות העולם. הירח הוא היצירה של הקדוש ברוך הוא, שמדי חודש מתחדש, מאמצע החודש ועד סופו מתחדש, ולקראת סופו הוא נעלם ולא נראה, ובראש חודש פורץ מחדש, בדיוק כמו כמונו, שבכל שנה עומדים עלינו לחלטנו, זה נראה כאילו אנחנו מתמעטים ועוד מעט לא נהיה, וכאילו אנחנו אינם, ובכל פעם אנחנו פורצים מחדש נגד כל החוקיות של הטבע, כעם, אבל גם כבני אדם אנחנו לפעמים נעלמים לאחרים ולעצמנו, לפעמים אנחנו נמצאים בחושך, אבל אנחנו תמיד מאמינים בכוח ההתחדשות, יש לנו את היכולת של כוח ההתחדשות, וחודש ניסן הוא ראש החודשים, הוא ראשון, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, החודש הזה הוא מלך החודשים, הוא האבא של כל החודשים, ממנו נובעים כל החודשים כולם. כמה ימים לפני ראש חודש ניסן, בחף אי באדר, ציינו את יום בריאת העולם במחשבה. אמנם באלף בתשרי העולם נברא בפועל, אבל בחף אי באדר הוא נברא במחשבה. עלתה מחשבה בראשו של הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם. לקח זמן עד שהמחשבה הגיעה לידי ביצוע, אבל המחשבה הזה כבר עלה. זאת אומרת שהכוח נמצא כבר בתוך המחשבה שבראש. ואם ניסן ראש חודשים, ראשון בראש, זאת אומרת שהמחשבה שיש לנו בחודש ניסן, יש לה כוח עצום לכל השנה. ובאמת, 12 הימים הראשונים של חודש ניסן, כל אחד מהם עומד כנגד חודש שלם. זאת אומרת, א' בניסן הוא במחשבה. כנגד חודש תשרי, ב' בניסן, כנגד חודש חשוון, היום ג' בניסן זה כנגד חודש כסלב, מחר תבט, אפשר כל יום לחשוב על איך אנחנו בוראים ונברא את החודש שיגיע בהמשך השנה, בכוח של הבריאה של הראש של החודשים של, שהוא ניסן. זאת לחודש ניסן יש כוח ניסי, ניסן זה ממילה של נס, יש לו כוח ניסי. אנחנו שרים ניצנים נראו בארץ, וזה הצדיק והסמך בעברית מאוד קרובות, זה ניסנים נראו בארץ. הניצן, ההתחלה של הפרח, הממש לפני שהוא פורח, זה הראש, זה ההתחלה, ראש הראשון לחודשים, ניסן זה הניצן. ניסנים נראו בארץ, ניסים נראו בארץ, המון המון ניסים. אז זה לגבי חודש ניסן. אבל אנחנו צריכים להבין שהכוח שיש לכוח ניסן, לחודש ניסן, הכוח הניסי שיש בו, הכוח הראשוני הזה, כמו הילוך ראשון באוטו, יש בו הרבה מאוד כוח, הכוח הזה חל על כל דבר שנעשה בראש חודש ניסן, אפילו לתוך הניקיונות של חג הפסח, אפילו לתוך ההכנות של חג הפסח, לתוך הסדר והארגון וההכנות, בתוך כל זה ישנו כוח מאוד מאוד ניסי. ואם אנחנו רק נדע את זה ונבין את זה במחשבה, כן, בהבנה שלנו, הכל נראה אחרת. ההכנות נראות אחרת, הניקיון נראה אחרת, הכל נראה אחרת, הבישולים, הסידורים, הכל. זה לא סתם, אלא יש כאן כוח של התחדשות מאוד מאוד גדול. הרב מנחם וייס, כבר דיברתי עליו כמה פעמים, הוא מלמד שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל בראש חודש ניסן, שבעשירי לחודש יקחו את השה. ויקשרו אותו לארבעה ימים, ואחר כך יקריבו אותו קורבן פסח. ועם ישראל שאלו, איך נעשה כזה דבר? אנחנו 210 שנה משועבדים כאן, במצרים, והשה הזה זה האליל שלהם, איך אנחנו ניקח את הדבר הכי הכי שלהם, ונקריב אותו? איך אפשר לעשות דבר כזה? ואומר להם הקדוש ברוך הוא, זה בדיוק הכוונה שלי, אני רוצה שתיקחו את כל הרוע, את ה-210 שנה האלה, של השיעבוד, ובדיוק בנקודה הזאת, בהקרבה הזאת, בהתקרבות הזאת, התהפך לכם לגאולה, דווקא בתוך הנקודה הכי נמוכה הזאת.
ומאז זה בעצם לדורי דורות תלוי רק באמונה שלנו. החודש הזה לכם, האמונה תלויה בכם, בבחירה שלכם. קראתי פעם סיפור על, שנייה, על איזה אני אחד שמדפק על הדלתות, מבקש נדבות, והוא הגיע לבית של הרב, כי בדרך כלל בבית של הרב יש מטבעות שמחלקים לצדקה, אבל הרב לא היה, הרבנית הייתה שם, והיא לא מצאה מטבעות, והיא הסתכלה על השולחן של הרב, וראתה איזה טבעת מונחת שם, אז הוא אמר לו, קח את הטבעת, כאילו לא, טבעת, מטבע, מה זה משנה, כך. ואני הלך לדרכו בשמחה וטוב לב, אמר יופי, אני הלך למכור את הטבעת, יהיה לי כמה פרוטות, אני אקנה, צריך כאחד. בדיוק חזר גם הרב לבית שלו, ושאל מי האיש, מי הסיפור, ונתה לו אישה, זה יהודי אני, הוא ביקש צדקה. ומה נתת לו? הוא שאל, לא מצאתי את המטבעות, נתתי לו איזה טבעת שהייתה על השולחן שלך. איכשהו הוא שמע את זה, התחיל לרוץ אחרי אני, לצעוק לו, עצור, עצור. אני נבהל, אמר, מה, אני לא עוצר, התחיל לרוץ גם הוא. אני רץ עם הטבעת, והרב רץ אחריו וצורק לו, עצור, עצור. שניהם לא היו בכושר מי יודע מה, אז מהר מאוד הם נעצרו. והרב מגיע אליו, מתנשב ומתנשב, הוא אומר לו, אני לא רוצה את הטבעת בחזרה, אני לא רצתי אחרי בשביל שתחזיר את הטבעת, אני רק רוצה להגיד לך שתדע, שהטבעת זו טבעת יקרה מאוד, זה זהב, וזה אבנים טובות, שלא ימכרו אותך בזול, אל תמכור אותה בפרוטות, תמכור אותה בשביל תקבל את הערך המלא שלה. אז אנחנו צריכים לדעת שהחודש הזה הוא יעלום, יש לו, הוא יעלום יקר מציאות, הוא נראה לנו סתם כמו כל עוד חודש, אבל הוא לא, זה נראה כמו טבעת פשוטה, אבל אנחנו כמו העני הזה שלא יודעים לזהות, שהדבר הזה הוא בעצם זהב טהור עם אבנים טובות, יש בו כוחות, יש בו ברכות, שאם אנחנו לא נדע שהם שם, אז לא נדע לחפש אותם, ואם לא נדע לחפש אותם, אז גם לא נמצא אותם, לא נשיג אותם. אז לכן אפילו ההכנות לפסח, אפילו הדברים כאילו הכי ארציים והכי פשוטים שאנחנו עושים בפסח, אפשר למנף אותם ולקבל מהם הרבה מאוד ברכה. הניקיונות, הקניות, אפילו ההוצאות לפסח, לא להתלונן, אלא לנסות להבין שיש כאן שמחה גדולה בשבילנו, והניקיון הזה, כבר דיברנו עליו, יש לו פעולות של ניקיון גם בתוך הנפש, ועם כל כמה שזה קשה, כל העבודות האלה, ויש הרבה לחץ בחלק הראשון, בחצי הראשון של החודש הזה, עד שמגיעים ליל הסדר, אבל אם אנחנו מבינים את המהות של את גודל החג ואת גודל העושר שמגיע לנו מתוך הימים האלה, ואנחנו יכולים להכניס אותם לתוך העבודה של החג, אנחנו באמת נהיה במקום אחר. וגם בניקיונות, כבר דיברנו על זה, יש כוח מאוד גדול. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב אמר שהוא לא מרשה לזלזל בעבודה של הנשים לקראת החג. שהוא היה רואה את הנשים תורחות ומתייגעות בהכנות לחג, הוא היה נושא את העיניים למרום, והיה אומר משהו בנוסח של היהי רצון שנאמר בין הדקיעות של השופר בראש השנה. יהי רצון מלפניך שאלו המלאכים היוצרים מן הקשרק, קשרק זה ראשי תיבות של קרצן, שבן, רייבן וקרשן, שזה קרצוף, שפשוף, גירות והכשרה, דורות ביידיש, יעלו לרצון לפני כיסא כבודיך וימליצו טוב בעדינו. משהו בעצם אמר שהניקיון של פסח דומה לעבודה של כהן גדול ביום הכיפורים, שמכל שפשוף ומכל קרצוף ומכל קרחצן, נבראים מלאכים שמליצים טוב על כל עם ישראל, ומגינים על האדם שיוצר אותם. והמלאכים האלה, שנוצרים בפסח, מתחברים עם המלאכים של תקיעות השופר בראש השנה, וככה מתקבלות התפילות של עם ישראל, שמעלים את זה למעלה. וכל זה קשור למה? לכוונה, לכוונת הלב. שהניקיון הזה הוא לא סתם ספרינג קלינינג, אלא יש כאן של עניין של לא לעבור מחדר לחדר, להיסחב עם הסחבה בעייפות ובתשישות, אלא באמת להבין שיש כאן להכניס כוונה ולהכניס שמחה בתוך הדבר, כי בזכות זה מגיעים באמת לטבעת, מגיעים ליעלו, מגיעים אל האור. וזה באמת הזמן שהקדוש ברוך הוא קורא לכל אחד ואחד מאיתנו, כולו מאיר אותנו, קומי, תתעוררי, זה זמן מיוחד. אל תחמיצי אותו, את הזמן המיוחד הזה, אל תפספסי.
אז מה בעצם אנחנו מנקות לפני פסח? מה הניקיון הגדול כאן? מה אנחנו אמורות לבאר מתוכנו, מכולנו? את החמץ. מה זה החמץ? החמץ אלה כל הדברים התפלים, הדברים הלא חשובים, ביידיש קוראים זה לופט גשפט, זה עסקי אוויר. ולמה עסקי אוויר? כי זה מה ששמרים עושים. שמרים מכניסים לתוך העיסה אוויר. בתור במגע שלהם עם הסוכר, הם משחררים אוויר וממלאים את הכל באוויר. אז זה נראה גדול, וזה נראה חשוב, וזה נראה מלא, אבל בוקס אחד וכל האוויר יוצא, ופתאום הכל נהיה כזה קטן ולא משמעותי. זה הכל אוויר. מי שמלא באוויר, מלא בגאווה, מלא בחשיבות עצמית. שזה בדיוק ההפך ממה שהתורה שלנו בעצם מורה לנו, כי היא אומרת לנו, מי האיש שבעצם נבחר להיות המנהיג של עם ישראל, מי שינהיג אותנו ויוביל אותנו ויוציא אותנו ממצרים, ויוציא אותנו מהאפלה של מצרים, לאור של הקדוש ברוך הוא, את מי הוא בחר? את האיש הכי לא גאוותן. והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. את האיש הכי ענב בעולם, הוא בחר להיות המנהיג של העם שלו, של הבנים שלו, של ממלכת כהנים וגוי קדוש. ולא רק זה, הוא גם בחר לתת לנו את התורה בכזה מקום. כתוב במדרש רבה, במדרש מדבר רבה, וידבר השם אל משה במדבר סיני. אלא כל מי שאינו עושה עצמו כמדבר, הפקר, אינו יכול לקנות את החוכמה והתורה. לכן נאמר במדבר סיני. מה זאת אומרת? כתוב בגמרא, וממדבר מתנה. אם משים אדם עצמו כמדבר, זה שהכל דשין בו, זה שכולם דורכים עליו, תלמודו מתקיים בידו. ואם לאו, אין תלמודו מתקיים בידו. מה זאת אומרת? מה הוא בא ואומר? הוא אומר, מי שמסוגל לשים את עצמו ענב וצנוע כמו מדבר, שכולם דשים בו, שכולם דורכים עליו, מסוגל לקבל את התורה וגם שהיא תישאר אצלו התורה. זאת אומרת, הענבה, שפלות הרוח, זו תכונה מאוד מאוד חשובה בעיניו של הקדוש ברוך הוא. מי שלא מסוגל לרוקן את עצמו מהאוויר של הגאווה, מהחמץ, מהשמרים, לעולם לא יוכל לקבל שום דבר, כי קודם כל צריך להתמקם במקום שמתאים לקבלה. והיכולת לקבל היא רק במקום נמוך. כי דברים נופלים מלמעלה למטה. אם אני למעלה, אני לא אקבל, כי מה שנופל, נופל למטה. מים זורמים ממקום גבוה למקום נמוך, ואין מים אלא התורה. ככה כתוב לנו בתלמוד. במסכת תענית מוסבר, למה נמשלו דברי תורה למים? כי כתוב, הוי כל צמא לכו למים. לומר לך, מה מים מניחים מקום גבוה והולכים למקום נמוך, אף דברי התורה אין מתקמים אלא במי שדעתו שפלה. אז אנחנו מבינים שיש כאן עניין מאוד משמעותי בעניין של של הענווה, של ההפך של הגאווה. אבל חמץ הוא יותר מזה, הוא יותר מרק גאווה, הוא יותר מרק להיות במקום שאתה לא ענה ולא יכול לקבל, אלא אתה במקום נפוח מגאווה עצמית. חמץ זה גם לשון החמצה. כי כשמחמיצים, כמו חמוצים, זה חמוץ, וזה ההפך של מתוק. וגם את תחושת ההחמצה אנחנו חייבים לבאר מאיתנו. כל שנה מחדש לקחת את כל המחשבות המכבידות האלה, והקשות האלה והמצערות האלה, ולבאר אותן מקרבנו. כי המחשבות האלה גורמות צער מאוד גדול. יש אנשים שבאמת מגיעים לצער מאוד גדול, כי הם לא מסתכלים על זה כל שנה. פתאום במרחק של שנים הם קולטים, אופס, אופסי, פספסתי, החמצתי, הייתה לי הזדמנות ולא לקחתי אותה. עכשיו זה כבר מאוחר מדי. זה יכול לקרות באמצע החיים, כשאנחנו בכלל לא מוכנים לזה, פתאום זה נוחת עלינו, נופלת עלינו תחושת החמצה נוראית, איך נתתי לכזה דבר לקרות, איך לא שמתי לב, איך החמצתי, ומה עכשיו? להחזיר את הגלגל לאחורנית אי אפשר. אז מה עושים? זה צער נוראי, זה פשוט צער נוראי. קראתי אפילו באיזשהו מקום שהגאון מווילנה אמר שזה גיהנום, שהצער הזה הוא גיהנום.
שהוא כל כך גדול, הצער של ההחמצה. כי זה אפילו יותר נורא מחוסר הצלחה, או זה יותר נורא אפילו מכישלון חרוץ. למה? כי בשני המקרים, גם מחוסר הצלחה או אפילו כישלון חרוץ, לפחות ניסיתי. לפחות לא החמצתי את ההזדמנות, הייתי שם, נתתי את כל מה שהיה לי. אולי זה לא היה מספיק, אולי לא השגתי את מה שרציתי, אולי אפשר היה יותר, אבל לפחות הייתי שם, לפחות ניסיתי, לפחות לא פספסתי את ההזדמנות, לא החמצתי אותה. אבל אם לא ניסיתי, זאת החמצה נוראית. זה לא שנכשלתי, זה פשוט אפילו לא ניסיתי. ויתרתי, פספסתי את ההזדמנות. יכולתי לבלות יותר זמן עם הילדים שלי ופספסתי. יכולתי לבלות יותר זמן עם הבן זוג שלי ופספסתי. יכולתי ללמוד ולא למדתי. יכולתי לדבר עם אמא שלי יותר בטלפון ולא דיברתי. כמה אנשים נזכרים רק אחרי שההורים שלהם כבר אינם? יכולתי להקדיש יותר זמן לעצמי ולא עשיתי. יכולתי ויכולתי ויכולתי והחמצתי, וזה כאב נוראי. ההחמצות האלה זה כאב נוראי. אבל אם פעם בשנה, בפסח, אנחנו עוצרים את כל המרוץ הזה ומסתכלים על השנה שעברנו, אז גם אם היו החמצות עדיין אפשר לתקן, כי אני רואה אותם, כי אני תופסת אותם, ואני יכולה להסתכל על עצמנו, אנחנו מסתכל על עצמנו ולראות איפה החמצנו, ולבדוק עם עצמנו מאוד ביושר איך זה קרה, וללמוד לפעם הבאה, שבשנה הבאה זה לא יקרה עוד הפעם, ההחמצות האלה. אבל איך? איך אני יכולה באמת להבין את זה? על ידי זה שאני צריכה להבין קודם כל מה עליי לבאר מתוך עצמי, שלא יעצור אותי בפעם הבאה. שלא יעצור אותי מלנצל את ההזדמנויות שנקרות לי בדרך. מה יש בי שמונע ממני לתפוס את ההזדמנות הזאת? למה פספסתי את ההזדמנות האלה השנה? למה פספסתי את ההזדמנות הזאת השנה? מה קרה שזה יתפספס לי? אם לא בודקים עם עצמנו מאוד ביושר, לא נגלה. לא נוכל. כן? מה עוצר בעדי? מה גורם לי להחמיץ את ההזדמנות? למה לא ביליתי מספיק עם הילדים? למה לא מצאתי זמן לדבר יותר עם אמא שלי בטלפון? למה לא נרשמתי לקורס שרציתי? ולא לפתור את עצמנו בתירוצים הרגילים של לא היה לי זמן, לא היה לי כסף וכל אלה, כי אם היה איזשהו ממש בתירוצים האלה, אז לא הייתה תחושת החמצה. לא היינו מרגישים החמצה. אם היה לזה תוקף, אם היה לזה באמת בסיס לתחושה, לתירוצים האלה. אבל התירוצים האלה, אנחנו יודעים שהם רק תירוצים, מכיוון תחושת ההחמצה נמצאת שם. זאת אומרת, זה לא האמת. אז אם מבינים באמת מה אני צריכה לבאר מתוכי, על מנת שאני לא אחמיץ את הפעם הבאה, אז אנחנו באמת מגיעים למקום שבו אנחנו מתבוננים באומץ, במקומות שעד היום נמנענו מלהביט בהם. משם הם מגיעים התירוצים. ואיך אנחנו יכולים להביט במקומות שעד היום נמנענו מלהביט בהם? את זה נותן לנו הנר, האור של הנר. כי באמצעות הנר שאיתו אנחנו מאירים את כל הפינות החשוכות שבהן חבוי החמץ או יכול להתחבות החמץ, רק אז אנחנו באמת מוצאים אותו ויכולים לבאר אותו מקרבנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים להגיע לפינות אפלות בתוכנו. אנחנו צריכים להאיר פינות אפלות בתוכנו שעד היום העדפנו להשאיר אותן באפלה ולא להסתכל עליהן. אבל אם אנחנו לא נסתכל עליהן ולא נאיר אותן, נעיר עליהן, אז עוד שנה תעבור עם אותן החמצות. כי לא הגענו למקומות האלה. לא הגענו לסדקים, לא הגענו לחריצים הקטנים האלה כדי לבדוק שם, כי אנחנו צריכים גם קודם כל להודות שיש לנו סדקים וחריצים, ושחשוך שם ואנחנו לא יודעים מה קורה. אז, ושאנחנו גם לא כאלה מי יודע מה, שזה גם העניין הזה של הוצאת האוויר קצת. אנחנו לא כאלה מי יודע מה, אנחנו לא כאלה מושלמים, יש לנו חריצים, יש לנו סדקים, יש מקומות חשוכים, ואנחנו לא כאלה מושלמים, ואנחנו מפספסים ומחמיצים, וחבל, אם לא נתבונן על הדברים האלה ביושר, לעולם לא נוכל לשנות אותם. וכל שנה מחדש נקה על למה החמצנו, ולמה פספסנו, ומה הם ההחמצות האלה. אז הרב אדמור מסלונים, הרב נוח שלום ברזובסקי אומר, הוא מסביר את זה במילים שלו, היינו שרק על ידי שלומד תורה, כי התורה מודיע לו שאיננו מתנהג כראוי, וזה פירוש לאור הנר. למה? אור תורה ונר מצווה. אור הנר זה התורה, שכוח התורה והמצוות מאירים ליהודי לדעת איכן הוא החמץ שבקרבו שיוכל לבערו.
הוא אומר, בפועל בפסח אנחנו לוקחים נר ועוברים מחדר לחדר לבאר. אבל איך אני מגיעה לפינות החשוכות בעצמי? איך אני מגיעה לשם? הוא אומר, זה רק על ידי לימוד תורה. על ידי לימוד תורה זה הנר הפנימי הזה, כי כתוב אור תורה ונר מצווה. הנר הפנימי שמאיר לי, לך, לכל אחד ואחד מאיתנו, את הבנות החשוכות שבתוכנו, זאת התורה. שכוח התורה והמצוות, כוח התורה והמצוות, מאירים ליהודי לדעת, איכן מוחמד שבקרבו שיוכל לבארו. הוא טוען שבלי לימוד התורה, ובלי המצוות, יהודי לא באמת יכול להגיע לכל, לסדקים והחריצים המאוד חשוכים האלה שנמצאים בתוכו. קשה מאוד להגיע לשם, במיוחד ליהודי, כי לנו יש כוח מאוד ספציפי של הצטוותות לקדוש ברוך הוא, שמשם מגיע אור מאוד גדול. הוא אומר, כוח התורה והמצוות מאירים ליהודי לדעת, היכן הוא החמץ שבקרבו שיוכל לבארו, הן החמץ הנראה על העין, והן החמץ הבלתי נראה שאינו יודע ממנו כלל. זאת אומרת, יש דברים שאנחנו, בכוח התובנות שלנו, ובהיכרות שלנו עם עצמנו, בעבודה שלנו עם עצמנו, יכולים לראות ולהגיע ולראות אותם. אבל הוא אומר, כוח התורה והמצוות יגיע למקומות שאנחנו אפילו לא יודעים עליהם. לא המקומות שאנחנו יודעים עליהם, אלא המקומות שאנחנו אפילו לא יודעים שקיימים. אנחנו נגיע לשם. זה שאנחנו לא יודעים שהם קיימים, לא אומר שזה לא נמצא שם, בתוכנו. ואלה ההחמצות שבין האדם לעצמו. אנחנו מדברים כרגע על החמצות של בן אדם, דיברנו על החמצות של בן אדם לעצמו. אבל יש החמצות שהן קשות אפילו יותר, לפעמים אפילו שבעתיים. אלה החמצות בין איש לאשתו, או בין אישה לאיש שלה. שפתאום קם אדם או אישה, לא משנה כרגע, לא להתייחס לגוף שאני משתמשת בו, זה לא משנה. וחושב לעצמו, מי זאת כאן על הכרית לידי, אני לא יודע מי זאת, זה לא מה שרציתי. או לחילופין, היא יום אחד יושבת בשולחן, מסתכלת הצד השני של השולחן, אומרת, חיל רבק, מי זה הבן אדם הזה? אני לא יודעת מי זה, זה לא מה שהתכוונתי. אני לא רוצה להחזיר, אני לא בא לי את זה, זה לא מגיע לי זה, מגיע לי יותר טוב. התכוונתי למשהו אחר, ויצא לי משהו אחר, לא רוצה. הייתי אז במקום אחר, התפשרתי, בחרתי מישהו שבכלל לא מתאימים לי, הייתי צריכה לבחור מישהו אחר, הייתי צריך לבחור מישהי אחרת, שמתי את הדגש על הדברים הלא נכונים, לא ראיתי את הדברים כמו שצריך, ועכשיו אני צריכה או צריך לחיות עם הבחירה שלי עד סוף החיים, לא בא לי בטוב, לא רוצה. רוצה משהו אחר, רוצה מישהו אחר, לא רוצה. החמצתי, פספסתי, בחרתי לא טוב, רוצים רידו, ומחדש. מאותו הרגע שהדבר הזה נכנס לראש, החסרונות של בן הזוג או בת הזוג תופחים כמו עיסה של בצק. ממש כמו חמץ, מלא שמרים. בז'יט זה מתחיל לגדול ולנזול מחוצה מהקערה של הבצק, כמה כל כך זה מתמלא. לא רואים כלום חוץ מהחמוץ הזה. זה הכל. החמץ הזה, ההחמצה הזאת, כל המעלות של בן הזוג ובת הזאת מתגמדים ליד ההר של הבצק התפוח והחמוץ הזה של הגאווה העצמית והרעה הזאת, והחיים ביחד הופכים להיות אשכרה גיהנום, ממש גיהנום. במילותיו של הנתיבות שלום, ועל כן, החמץ איסורו במשהו, כי הוא כמו ריקבון הקושה, רחמנא ליצלן, בגופו של אדם. ברגע שהריקבון הזה מתחיל ונכנס, זה מתפשט בתוך הגוף של האדם. ואין, אי אפשר בכלל להבדיל בין הגודל של הריקבון לגוף של האדם, זה כל כך גודל מהר. מכיוון שזה הולך ומתפשט ומרכיב את כל האדם כולו. זה לא משאיר אפילו חלקה אחת טובה. הריקבון הזה, הוא מתפשט על הכל ברגע שהוא נכנס, ברגע שמאפשרים למחשבות האלה של ההחמצה, של החמץ הזה, להיכנס לתוכנו, הן כאילו מקבלות כוח משל עצמן, ומתפשטות בתוכנו, ומרכיבות, מהמילה ריקבון, את כל כולנו, ואת המערכות יחסים שלנו, פתאום הכל נראה איכס, לא טוב, כי ברצינות כאילו, בינינו,
את באמת חושבת שאת כל כך הרבה יותר טובה ממנו? או לחילופין, אתה באמת חושב שאתה כל כך הרבה יותר טוב ממנה, ברצינות? אתה מעיד על עצמך כאילו אתה כזה לא שווה שבחרת בכזאת לא שווה, או להפך? למה אתם עושים את זה לעצמכם? למה את עושה את זה לעצמך? למה אתה עושה את זה לעצמך? למה אתם פתאום מחליטים להרוס לעצמכם משהו ששנים אתם בונים בפינצטה? מה קרה? מה נכנס לכם? זה רוח שטות. זה האוויר הזה של החמץ שנכנס פנימה, שמחמיץ את הכל, שעושה את הכל פתאום חמוץ. חייבים לבאר את החמץ הזה מתוכנו, ולהבין שהוא בכלל לא חלק מנו, זה מחשבות זרות, זה לא שייך אלינו. זה פשוט לא, זה נטע זר. אין לו מקום בתוכנו, וצריך לבטל אותו לחלוטין. לבאר אותו ולבטל את החמץ הזה לגמרי, ורק ככה אפשר להעלים אותו. להבין שאין בחמץ הזה שום ממש. זה סתם מחשבות רעות והבל רוח של גאווה. זה חמץ. זה צריך לגרש. זה צריכים לבאר. שיבטל את החמץ בליבו ויחשוב אותו אפר ואפר, אומר הנתיבות שלום. לגמרי, לבטל ולבטל ולהכחיד את זה. אתה, כולנו חייבים להבין, אף אחד מאיתנו לא יותר טוב מבן הזוג שלנו. אנחנו מתאימים בדיוק לבני הזוג שאנחנו נמצאים איתם כמו כפפה. אני לא מדברת על מקרים חריגים של דברים, אני מדברת על מערכות יחסים רגילות. הוא על החסרונות שלו נמצא שם כדי לעזור לך לעבוד על החסרונות שלך. ואת עם החסרונות שלך נמצאת שם כדי לעזור לו לעבוד על החסרונות שלו. וכרגע, מתוקה שלי, אם את חושבת שאת יותר שווה ממנו, גילית את החמץ שלך. ואתה, אם אתה חושב שאתה יותר שווה ממנה, גילית את החמץ שלך. בלי נר, גיליתם את החמץ שלכם. ועל זה צריך לעבוד. על זה, זאת הנקודה שעליה צריך לעבוד. צריכים להבין שזה חמץ, שזה משהו שצריך לבאר אותו מתוכנו, שהוא לא שייך והוא לא צריך להיות בתוכנו. איך? על ידי זה שנתחיל למצוא את הטוב. למצוא את הטוב ואת הראוי שבתוכך, כדי שזה יוכל להשתקף בו. שאתה תמצא את הטוב והראוי בתוכך, שיוכל להשתקף בה. והמציאה הזאת, זאת המצא. הגענו למצא. זה למצוא את המצא. זה מה שמוצאים את ההפך של החמץ הזה. כן, חמץ ומצא. החמץ זה נפוח וגאוותן ומלא אוויר והבל הרוח, והמצה היא דקה, שטוחה, כמעט ולא תופסת מקום, אבל עשירה מאוד בקלוריות. למה? כי היא המיצוי, היא התמצית והמיצוי שאותו לחם שתפח ונהיה מאוד גדול. לוקחים את הדבר הגדול הזה, שיכול היה להיות מאוד גדול, אבל לא נותנים לו לתפוח, ומשאירים אותו דק. אז זה המיצוי של כל הדבר שיכול היה להיות כזה גדול. כן? אז זה אומנם דק, אבל זה עשיר מאוד. זה מיצוי, זה תמצית של הדברים. אז המצא היא היכולת לקחת את הרגע ולא לפספס אותו, לא להחמיץ אותו, ולמצות אותו עד תום. המצא זה היכולת למצות עד תום. וזה בדיוק ההפך של החמץ. כי המיצוי הזה, התחושת העשייה הזאת, ממלאת אותנו בסיפוק מאוד גדול, וזה אושר מאוד גדול, שזה בדיוק האנטיטזה של החמץ, של ההחמצה שגורמת לנו צער גדול, עד כדי תחושת גיהנום. בדיוק שני הפכים אחד מהשני. לתפוס את הרגע, ולמצות אותו עד תום. זה בליל הסדר, לאכול את המצה בארבע דקות, בהסבה לשמאל. מהר מהר צריכים לאכול אותה. אוכלים בפה, בפסח. אוכלים דרך הפה. כי דרך הפה אנחנו חוגגים את החג הזה, כי קוראים לו גם פה סך. סך בעברית סחה, זה לדבר. ההגדה של פסח נקראת הגדה מלשון להגיד. אנחנו מצווים והגדת לבינך. הכל זה דרך הפה. הפה צריך לדבר. זאת מהות החג שלנו, דרך הפה. חייבים לדבר עם הפה, חייבים לספר ביציאת מצרים. זאת מצוות עשה מן התורה. לספר ביציאת מצרים בליל ט' ו' בניסן.
וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. לא טוב, משובח. כתוב בתורה, והגעת לבינך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה לי השם בצאתי ממצרים. פסח, צריך לדבר. לדבר, לספר לילדים איזה עם מיוחד אנחנו, איזה תפקיד מיוחד נתן לנו הקדוש ברוך הוא, להיות אור לגויים, לא כמו הגויים, להיות אור לגויים, לא כמו הם. אבל פסח זה לא רק לדבר. פסח זה גם לדעת לא לדבר. לא תמיד צריך להגיד, ולא תמיד צריך להגיד הכל, ולא צריך להגיד מיד, ולא צריך להגיד עכשיו, הרגע. פסח זה גם מלשון שהקדוש ברוך הוא פסח ודילג על בתי היהודים ממכת בכורות. כתוב, ואמרתם, זבח פסח הוא להשם אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, בנוגפו את מצרים ואת בתינו הציל, ויקוד העם וישתחו. כן? כתוב לנו בספר שמות. זאת אומרת שיש דברים שעושים, ויש דברים ודיבורים שצריך לפסוח מעליהם, שצריכים לדלג, שצריכים להעביר, שלא צריכים להגיד, לא להגיד, לא רק לאחרים, אלא בעיקר כל אחת לעצמה, לעצמך. להפסיק להרעיל את עצמך במילים רעות על עצמך, במחשבות לא טובות על עצמך, ולהלקות את עצמך על כל מיני החמצות ועל דברים שפספסת, ולא מצית ולא מצאת. אלא למצוא בתוך כל דבר, ובתוך כל אחד, ובעיקר כל אחת בעצמה, את הטוב. צריך למצוא את זה. יש לנו נר בשביל זה, למצוא את המצע, למצוא את המיצוי, למצוא את התמצית. וזה האפיקומן, שמחביאים אותו, שמצפינים אותו, כי הוא צופן בתוכו כל כך הרבה סודות, שהוא תמצית של כל הטוב, הוא המיצוי של המצע, שכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט למצוא. צריכים לחפש וצריך למצוא. וצריכים לזכור שכל מערכת יחסים היא דינמית. יש עליות ויש ירידות, ובעיקר, כמו שאני מסתכלת על זה, יש במערכות יחסים עונות, כמו עונות השנה. לא רק עליות וירידות, אלא גם עונות. יש עונה של חורף, שבה הכל קר וכפו, רחוק, רחוקים אחד מהשני, הכל כפו כזה, אין הרבה קרבה, אין הרבה חמימות, יש עונות כאלה בתוך מערכות יחסים. יש קיץ, ששם החום שולט, הקרבה, הדבק הזה, הנדבקים בדבקות, יש הרבה חום ואש, כן? יש אביב שפתאום הכל פורח ומלבלב מלב אל לב, ואני שוב מתאהב, ואהבה פורחת, וכאילו רק אתמול הכרנו. ויש גם, יש גם סתיו של שלכת, של עצבות, של נפילות, של דברים שנושרים ונופלים, ומרגיש כאילו, מה יהיה? גם כאלה עונות יש. ויש גם עונות של מונסונים, שהכל סוער. זה יכול לסעור טוב וזה יכול לסעור גם רע, אבל זה סוער. זה סוער ואין נחמה ואין מוצא ואין רגע של שלווה. זה לא תמיד כזה כיף להיות בתוך סופה. יש גם סופות. אז יש לנו עונות בתוך המערכות יחסים האלה. אנחנו צריכים לזכור את זה שיש לנו את העונות האלה, ואת העליות ואת הירידות. ומה אנחנו מוזמנים בעצם לעשות עם זה? התחלנו עם זה. הקדוש ברוך הוא קורא לכל אחד ואחד מאיתנו. זה פרשת ויקרא. אנחנו נקראים קודם כל להבין שזה הטבע של הזוגיות. ככה זה, העולם הזה נברא. ככה ברא הקדוש ברוך הוא את הטבע של המערכות יחסים. יש להם עונות ויש עליות וירידות. זה לא שייט על מי אגם רגועים, זאת הפלגה באוקיינוס הפתוח. יש שם גלים גבוהים מאוד שהם מטלטלים את הספינה. ואנחנו תפקידנו להחזיק חזק. לא לעזוב ידיים. אחרי הכל אנחנו צריכים לזכור שקו ישר, כזה רגוע כזה, זה פלט ליין, ופלט ליין זה ברמינן, זה לא חיים, פלט ליין. בבן אדם חי יש בום בום, בום בום, עולה ויורד, יש גלים. חיים זה בגלים, חיים זה בעליות ובירדות. לפעמים יש ים שקט, לפעמים יש ים גורש, אבל תמיד יש תזוזה. זה לא יכול להיות פלט ליין. דוד המלך כתב בתהילים, כל משבריך וגליך עליי עברו. ורש"י אומר, משבריך, לשון גלי הים, שהיה על גליו, שהיה גליו עולים למעלה ומשתברים ונופלים. זאת אומרת, זה לא גלים נעימים, זה גלים שנשברים עלייך, זה כואב.
אין גל בים שלא עבר עליי ונשבר עליי, אין, זה מה שאומר דוד המלך, אין כזה גל, כל הגלים בים עברו עליי ונשברו עליי, אבל הפסוק גם מתחיל, תהום אל תהום קורא לכל צינוריך, מה הוא אומר רשי על זה? במדרש מדברים על זה שתהום לתהום קורא, שזה המים העליונים והמים התחתונים, זאת אומרת שדוד המלך מדבר שהמים מלמעלה מתחילים, אז גם מלמטה זה עולה, ואם מלמטה זה עולה, אז גם מלמעלה, זאת אומרת זה מסקיף אותו מכל הכיוונים, אבל רשי עוד הולך לעוד מקום, והוא אומר, תהום אל תהום קורא, צרה קוראת לחברתה, הצרות בצרורות, אשכרה, צרה קוראת לחברתה, לכל צינוריך, המקלחים עליי פורענויות כמים שוטפים, עד כי כל משבריך וגליך עליי עברו, זאת אומרת, זה קשה, צרה רודפת צרה, ואין סוף לגלים האלה שמתנפצים ועוברים ונשברים עלינו. הים הזה גדול ורחב ידיים, וזה לא פשוט כל השייט הזה. לא פשוט. אז באה ההחמצה הזה והחמץ הזה והחמיצות הזה בפנים ואומרים, זה כנראה בגלל שבחרתי לא נכון. כנראה אני צריכה להחליף. כנראה אני צריך להחליף. כי זה לא נורמלי הגלים האלה. זה לא נורמלי העונות האלה, זה לא נורמלי המשברים האלה, זה לא צריך להיות, מגיע לי משהו אחר, אבל זה גאווה חבר'ה, זה החמצה, זה רוח, זה לא נכון, צריך להוריד, לרדת ולהבין, יש עונות, יש גלים, זה חלק מהעניין, תמצאו את עצמך בפנים, תעשו לעצמכם איש של שקט בתוך כל הדבר הזה. כי לפעמים באמת החיים נראים לנו ככה, כמו אוסף של צרות וקשיים, כמו ים סוער שבא וגלים נשברים וללא הפוגה. אבל אנחנו צריכים להבין לזכור שזה רק נראה לנו בעיניים, ויש דברים כאלה של טעות אופטית, יש טעויות אופטיות, לא כל מה שנראה זה אכן נכון, זה כמו האני שלנו בתחילת השיעור, בסיפור, הוא חשב שהוא קיבל את הבעת שוטה, זה מה שהוא ראה בעין שלו, הוא ראה טבעת פשוטה, אבל הראייה היא לא תמיד נכונה, הראייה לפעמים מטעה אותנו, הוא בעצם קיבל טבעת ממתכת יקרה ואבנים טובות ששווה המון, אוקיי? אז כל אחד צריך להסתכל על הטבעת הפשוטה שלו ולהבין שזו טבעת ששווה המון, זה הכל תלוי באיך מסתכלים, אם בוחרים לראות את הטעות האופטית, אנחנו נראה את הטעות האופטית, אבל אם לא, אם בוחרים שלא, אז רואים בצורה אחרת, זה רק נדמה לנו שלא. את שווה המון, וזה רק נדמה לך שלא, זו אשליה אופטית שנדמה לך שלא. כשנדמה לך שאת לא שווה כלום, זה אשליה אופטית. ואז אסור להאמין למראה העיניים. כן, אסור, ממש אסור. צריך לתת ללב להתבונן, לא לעיניים, להתבונן עם הלב. אז למדנו בספר של נתיבות שלום, שנתן לי במתנה הרב וייס, על המהות של פסח, שהוא נגד אהבה, ויום כיפור, שזה עוד חצי שנה, אחרי זה, שהוא כנגד יראה. זאת אומרת, ביחד שתי השבתות האלה, שבת שובה, שזה יום הכיפורים, ושבת הגדול, שזה שבת שאנחנו נעמוד לקראתה לפני פסח, הם שתי השבתות של האמונה השלמה, שזה אהבה ויראה. אבל הוא אומר הנתיבות שלום, שאהבה יותר חשובה מיראה. למה? מכיוון שמידת אהבה שורשה במידת החסד. ושבת הגדול שלפני פסח, דרכה נמשכים הערות של חג הפסח, שמידתו הגדולה היא אהבה וחסד. אוקיי? אז הוא דיבר גם על החמץ והמצה באותו הקשר, עברנו על זה בשיעור, ואני חשבתי כל הזמן שקראתי את זה על זוגיות, על המילים החמוצות והמחמצות שאנחנו לפעמים אומרים אחד לשני, אפילו בלי לשים, ועל הפירורים האלה של החמץ שאנחנו מפוררים לתוך המערכות יחסים שלנו, אז זה הזמן לעשות ביעור חמץ, לא רק בארונות של המטבח, אלא דרך הארונות של המטבח, דרך הפינות של החדרים, לבדוק בחורים, לבדוק בסדקים, לבדוק בחריצים, כמו שהוא אומר האדמור מסלונים, זה לא רק מה שאנחנו אומרים ובאיזה מילים אנחנו משתמשות, אלא כמה מילים צריך לבאר, כמה חמץ צריך לבאר, כדי לעשות את התשובה, את החזרה לשוב מאהבה. כי אהבה היא בעצם תרופה, אהבה היא הרפואה לכל דבר, היא מרפאת כל דבר, ובסוף אנחנו בעזרת השם נמצא אהבה, ואנחנו נאחל אחד לשני לכולנו חג פסח שמח מאוד וכשר,
ואנחנו נעבור לשמוע את השיר שבחרתי. מאוד היה לי קשה, ממש מצאי את השיר 2.5 דקות לפני השיעור. אז המילים במקום אחר, אני אקריא את המילים, אני אקריא את המילים. זוכר אני את כל הדרך, ויש קשיים, זה לא שאין, על כל פנים, הכל זה חסד ורחמים גדולים. ומי אני בכל הרצף? הרי חיים לא קונים בכסף, קונים בחסד ומעשים קטנים. וכל היום וכל הלילה, בלא משים, ניסי ניסים עוברים עליי, עוברים עליי. אני יודע, זה מלמעלה, ולא הכל ורוד, אבל הכל טוב, הכל זה טוב, טוב בחיי. זוכר אני בכל הכוח, ויש דברים שאני לא יכול לשכוח. על כל פנים, לא הכל רשמתי, בטח גם לא הייתי מוצא מילים. את השיר הזה כתב והלחין ושר אהובי ישי ריבו. אנחנו נעבור לשמוע את השיר, אני צריכה אבל לפני זה להפסיק את ההקלטה.